אתם איתנו ערוץ 26 וחצי, משאל עם, כמו תום, כמו בכל יום, אנחנו כאן שואלים את העוברים ושווים אמיתי אליהם, לא דרך הסוקרים, לא דרך מתווכים, מה באמת הם חושבים. והפעם אנחנו מודיעים לכם, אנחנו מקום ראשון בעולם, רחוק מכולם, במתחסנים לנפש. פה יש הספק עצום, לא עברו שבועיים בלעתי, גג בשלושה שבועות, וכבר יש כמעט 2 מיליון מתחסנים, והיד עוד נטויה, וזה באמת הישג מרשים. בזכות מי נשאר את העם? בזכות ראש הממשלה, בזכות קופות החולים, בזכות החוסן הכלכלי, או בזכות האזרחים שכל כך מעוניינים ורוצים להתחסן? 4 אופציות לתשובה, בואו נראה מה העם חושב. משאל עם, מתחילים! באמת, באמת, הישג אדיר כאן במשאל עם, בכלל בארץ, מתחסנים הראשונים בעולם, מתחסנים בקצב מהיר. חברת פייזר רוצה לראות איך אנחנו עושים את זה, איך זה מצליח כך טוב, בזכות מי? ראש הממשלה, בזכות העם שמעוניין להתחסן, בזכות החוסן הכלכלי שלנו, מה זה קשור? בזכות קופת החולים אולי, מכבי, כללית לאומית, כללית רגיל, בזכות מי זה עובד כך טוב? בואו נראה מה העם חושב, ואנחנו פה עם סימה. מה שלומך, סימה? מעולה. מה את אומרת? איך אנחנו מצליחים להיות מספר אחת בעולם? היות וזאת מגפה, אני חושבת שרק חיסון יכול לפתור את הבעיה. למה זה מקום ראשון? גם בצרפת זה יכול לעזור, גם באנגליה זה יכול לעזור. הפירוז הזה של ראש הממשלה, אם נציין, שהוא בכל אופן חשב על זה, ודאג לכך שנהיה ממש... אז זה בזכותו. אני לא עושה את זה בזכותו, אני חושבת... הוא בעיקר הסיבה, כי אני רואה שאר המדינות זה לא עובד. אני לא יודעת מה הסיבה ששם לא עובד. לא, אמרו, כל צרפת, כל צרפת, בקושי 100,000 מתחסנים, ובפי מי לא יודע כמה אנשים יש פה. בוא נאמר שראש הממשלה חשב בדיוק כמוני, שלחסל את המגפה זה רק חיסון. רק חיסון. ולשם כך היה צריך להביא את החיסון. אז הוא הביא אותו, ועם ישראל נהנה בחיוב. שילם הרבה כסף. והביא אותו. ודאג שקופת החולים איתה יתפקידו כמו שצריך. שכולם, כל אחד, מי שתורם, תבוא עליו ברכה. יפה, אז אנחנו נותנים קצת קרדיט לביבי פה. קצת. קצת. בסדר, מגיע, מה שמגיע, מגיע. מה לעשות, גם אני... מה שלומך? את התחסנת כבר? התחתנתי. התחסנת כבר? בטח, איך אפשר שלא. והתחתנת? התחתנתי מזמן. אני אלמנה כבר 8 שנים. אוקיי, טוב, זה הזמן להתחסן שוב. להתחסן ולהתחתן שוב. 25 בחודש, בעזרת השם. בעזרת השם. אז יהיה לך רק בריאות וטוב ובריאות, רפואה שלמה. ושיהיה לכם רק טוב. אמן, תודה, תודה, תודה סימה. שלומי, שלומי, היידה, בערה. שלומי, תקשיב, אנחנו, עכשיו עובדו, אנחנו בעובדה. עובדה, ישראל מקום ראשון בעולם, מתחסן, אין, זה עובדה, עם עובדות לא מתווכחים. עכשיו אפשר להגיד למה זה קרה? בזכות עם ישראל, בזכות החוסן הכלכלי, בזכות ראש הממשלה, בזכות קופת החולים, תגיד. טוב, אתם נראה לי יהודים, לא? לא משנה, יהודי, ישראלי, גם ערבי מאמין באלוהים, גם הנוצרים, כולם. נכון, נכון. אז בואו נגיד שהכל מאלוהים, אבל אני חושב שלתת, לעשות חיסונים לאנשים שהם בריאים, לנערים, לבחורים צעירים ובריאים, שאין להם צורך בחיסון, אנחנו נגד הדבר הזה. מישהו נמנע על האוכלוסיות החלשות, מישהו בן אדם חולה, חולני, המערכת החיסונית שלו חלשה, שיחוסן. גם ככה מדובר פה במצב של שפני ניסיונות, כי אנחנו המדינה הראשונה בעולם שמקבלת כזאת כמות בתקופה כל כך קצרה. אני לא הייתי ממליץ לשום בחור בריא, בן אדם עד סביבות גיל 50-60, שהוא בריא, לא צריך לקחת את החיסון הזה. מישהו ברמת סיכון או יכול לסכן אחרים, שיתחסן וישמור על עצמו עם מסכה ולא יתקרב לאנשים, זה כל הסיפור. בוא נאמר, אני מסכים לכמו שאמרת, אני מסכים, בוא נאמר, עדיין, זה שהתחסנו כל כך מהר, בזכות מי או, בזכות, או בגלל, בגלל מי זה קרה? אנחנו נגד נתניהו דווקא, אנחנו לא בעד נתניהו, אנחנו רוצים קודם כל לדאוג למצב החברתי של האנשים. רוב המדינה פה כרגע במצב של עוני, אנשים אין להם מה לאכול בבית, אין להם מה להאכיל את הילדים. שנייה אחת. רגע, אבל מה זה קשור אדוני... לשאלה שלי? אז אני... יש דברים שהם הרבה יותר גרועים מהמצב הזה של הקורונה, וזה גם לא קשור רק לקורונה, זה גם היה לפני. שלומי, יש לך שאלה עכשיו, תגיד לי רק דעתך, זה לא קשור. זה שהם מתחסנים זאת עובדה. טוב, לא טוב, מקום ראשון בעולם עובדה. אולי זה גרוע, אבל זה מה שיש. לדעתך זה גרוע, אחד זה טוב, לא משנה, אבל עובדה מקום ראשון בעולם. אני שואל אותך למה זה קרה, בגלל ביבי, בגלל קופת החולים, בגלל עם ישראל, בגלל החוסן הכלכלי. זכות אלוהים, אנחנו מאמינים באלוהים. זה לא, זה לא, יש 4 תשובות. לא, אני יש לי את התשובות, זה הכל בזכות אלוהים. אלוהים. והמגפה הזאת גם לא סתם הבאה, בגלל שיש הרבה קרע בעם, ואחד שונא את השני ואחד מפיל את השני, אז בורא עולם משלם לכולם. אז הכל זה בורא עולם. מי שיהיה חזק וילך עם אלוהים ינצל מזה. מי שאין לו אמונה ולא מאמין בבורא עולם, הוא הסוף שלו קרב. אז הכל זה אלו, הקדוש ברוך הוא, הכל קדוש ברוך הוא. ביי שלומי, תודה. איזה צדיק אתה, שלומי, ענק הענקים. קדוש ברוך הוא, אחד והיחיד.
רק לא. צריך להצביע לקדוש ברוך הוא, שלומי. אני לא מאמין! שני בל, עוד פעם מהשמיים! איזה שני, אני, את חלום. אני, יש לי מזל בכם שאת פה איתי. מה שלומך? בסדר גמור, איך אתם? תשמעי, שני, היום שאלה חדשה, אמנם את ביום כזה, אבל אני חייב לשאול אותך שאלה. שאלתי פה את ההורים השווים, ואת באת לפה במקרה. תקשיבי, אנחנו שואלים, אנחנו מקום ראשון בעולם בחיסונים. זו עובדה. אני שואל את עצמי, למה זה קרה? בזכות עם ישראל, בזכות החוסן הכלכלי, אולי כמו שאת מכירה טוב, בזכות ביבי נתניהו, בזכות קופת החולים אולי, מכבי, כללית לאומית, לא יודע, בזכות איך זה קרה שיצא שאנחנו מקום ראשון? למי נתת קרדיט? בוא נאמר שאם כל העסקים היו פתוחים ולא היה סגר, אז... רגע, אם לא היה סגר וכל העסקים היו פתוחים, בוא נאמר שלא כולם היו רצים להתחסן. אבל עצם זה שיש סגר ואנשים אין להם את הלחם ואת החלב בבית, יצאו לחל"ת עם פיטורים, הם חייבים להתפרנס. אומרים, טוב, בואו נסיים את הגל הזה מהר, בואו נחזור לשגרה, בואו נייצר את המשכורת שלנו, את הכסף שלנו. אז בקיצור, את אומרת ש... בגלל המצב הכלכלי. המצב הכלכלי, בגלל החוסן הכלכלי אולי? כן. יש פה חוסן כלכלי בעם ישראל? במדינה? אני חושבת שאנחנו עם שיודעים לייצר את עצמנו. אני באופן אישי פוגשת מאות משפחות, באמת, ביום-יום אני פוגשת מלא מאוד משפחות. אנשים יודעים לייצר, להמציא את עצמם מחדש, לייצר כסף, לחשוב על אפיקים נוספים בשביל לייצר את זה, לגמרי ככה. אבל הממשלה לא מעבירה תקציב כבר הרבה חודשים, בכוונה. אנחנו יכולים להתלונן על הממשלה הרבה. אנחנו יכולים להתלונן על הממשלה, אבל מה אתה עושה בשביל לצמוח? מה אתה עושה בשביל לייצר עוד? אני עושה תמיכה כספית כרגע ואין לי כסף. תשמע, לשני בל יש פתרונות עם הקשיים של הממשלה, נכון שני? לגמרי. למרות שאין תקציב. גם בקורונה זה אפשרי ואפשרי לכולם לייצר עוד ערוצי רווח, לייצר עוד הכנסות לתא המשפחתי, ואני אין לי ספק שכולנו מחכים שהגל הזה של הקורונה יעבור, שאני חושבת שנצא מפה חזקים יותר. בכל טרגדיה יש הזדמנות, את אומרת. לגמרי. תסבירי. בכל משבר יש הזדמנות. אני חושבת שפה נמצאה הזדמנות. אני חושבת שהקורונה באה ושמה זרקור למשפחות וגם לאנשים, גם לבעלי עסקים. היא שמה זרקור מה לא עובד, מה לא טוב, ואיך אנחנו יכולים מתוך המקום הזה לבוא ולהתייעל, לייצר עוד דברים. אם זה בתא המשפחתי, אז אם יש משפחה עם ערוץ רווח אחד, שני ערוצי רווח, היא מבינה שהיא צריכה לייצר עוד בשביל החוסן הכלכלי שלה, שהיא לא יכולה להסתמך לא על הממשלה, לא על שום דבר אחר. היא עצמה צריכה לייצר עוד ערוצי רווח. עכשיו, איך? תלמדי איך, איך, לכי תשאלי אנשים שעשו את זה, איך הם עשו את זה בעצמם, ותייצרי עוד ערוצי רווח לבית שלך. אז שני בל, את יכולה לעזור ולעבוד משפחות לעשות את זה? בטח. אז שני בל, מישהי במצוקה שיתקשר אלייך. לגמרי. איך אני פה, עושה לך פה, שני, את באה לפה ואת עוזר, את חלום. בנחם, מה קורה? וואלה, מה נשמע, שני? מה קורה איתך? וואלה, ברוך השם, שבח לאל. תשמע, העניין הזה של החיסונים, אנחנו מקום ראשון בעולם, אתה יודע. כן, וואלה, אני יודע את זה. עכשיו, בזכות מה זה קרה? בזכות ביבי? בזכות קופת חולים? בזכות חוסן הכלכלי? בזכות עם ישראל שרוצה להתחסן? אני לא חושב שזה קרה לא בגלל ביבי ולא בגלל עם ישראל. אני חושב שפייזר משתמשת במדינת ישראל בתור בעצם ניסיון על אנשים, על החיסון שלה, לראות כמה הוא טוב, כמה הוא משפיע. אבל עדיין מדהים שיש לנו כל כך הרבה חיסונים ושאנשים מתחסנים, ובעזרת השם נעבור את זה כמה שיותר מהר. אז לזכות פייזר אתה הולך במקום ראשון? לדעתי, כן. אבל תשמע, יש פה פייזר יכול לעזור לצרפת ולאנגליה ולכולם. למה אנחנו במקום ראשון ולא הם? כי יש פה בעצם הרבה אוכלוסייה חלשה ופגיעה. יש בהרבה מדינות מפגשות חלשות, זה לא אומר. אני מכיר מדינות עם אוכלוסיות לא פחות חלשות משלנו. יש מצב שזה באמת קשור לזה שאנשים בעצם איבדו את העבודה שלהם. אני אישית איבדתי את העבודה שלי, הייתי ברמן, וכל חיי הלילה בעצם נסגרו, אז אין לי ממש עבודה כרגע. בגלל הצד הכלכלי? כן, כן, לגמרי. הצד הכלכלי הוא מאוד שיקול מאוד כבד בקשר לשאלה אם להתחסן או לא. אני פחדתי אישית מהחיסונים, אבל כרגע נראה לי שזה המוצא היחיד שלנו בשביל לצאת מהדבר. בגלל הצד הכלכלי, אתה אומר, זה קרה מהר. בגלל הצד הכלכלי, גם אנשים רוצים להתחסן כדי לא לפגוע באנשים שקשורים אליהם, לא להדביק אנשים אחרים, חס ושלום. זה הסיבה. זו הסיבה. זו לדעתי הסיבה, כן. יפה מאוד, תודה רבה. גור, מה שלומך? מעולה, מעניין. מה עושה בחיים? כרגע עושה פסיכומטרי. כל הכבוד, תגיד לי, גור, תשמע, אנחנו מקום ראשון בעולם בחיסונים, זאת עובדה קיימת. האם זה קרה בגלל קופת החולים? האם זה קרה בגלל ביבי נתניהו? האם זה קרה בגלל המצב הכלכלי, החוסר הכלכלי שלנו, או בגלל שעם ישראל ממש מעוניין להתחסן, והוא, מה שנקרא, בעניין יותר מכל עם אחר? קטונתי, אבל אני חושב קופת החולים. תסביר ותנמק. המערכת הזאת של קופת החולים זה משהו שאין בשאר ארצות, אז אני חושב שזה מה שמבדיל אותנו. גם, אני לא מספיק מבין בזה, לא יודע. רק מה שאמר, דעתך, זה לא משהו מקצועי. דעתך האישית. דעתך האישית, קופת החולים. דעתי האישית של קופת החולים הם אלו שנזקוף להם את העניין. מעניין לראות שיש קשר
בין ההשכלה של אנשים לבין כמה שהם מתנגדים לחיסון. זאת אומרת, החבר'ה שהם פחות, המעמדות החלשות הם יותר נגד החיסון, והמעמדות החזקות יותר בעד החיסון. מה זה אומר? למה זה ככה? שאלה טובה. כי הם מפחדים מהחיסון, ואנשים אינטליגנטים שעובדים ולומדים וקוראים בעד החיסון? כן, ככה זה יוצא ככה, כן. אני מכיר גם כמה כאלה מאוד אינטליגנטים שלא מתחסנים. אני, ממה שאני בדקתי, אתמול גם דיברתי על זה עם פרופסור לביוכימיה, והוא אמר לי שהוא ממש בעד להתחסן, וכל האנשים שכן אקדמיים וכן מביני עניין, אמרו לי שכדאי להתחסן, ואני אישית מפחד להתחסן. אבל אפשר לגמרי לראות את זה ברחוב, ואיפה שלא תלך, תראה שדווקא החברות היותר חלשות הן נגד החיסון. אוקיי, יפה מאוד, תודה רבה לך, יקרי. שלום לך, יקרתי, מה שלומך? בסדר. שמך בישראל? תיה. תיה, איזה שם מעניין. בחול גם קוראים לך תיה? כן. יפה, תיה זה שם טוב. תיה, תגידי לי, את יודעת שהעם ישראל הוא מקום ראשון בחיסונים, מכל העולם. זה קרה בזכות ביבי נתניהו, או בזכות קופת החולים, או בזכות החוסן הכלכלי, או בזכות עם ישראל, שפשוט מעוניין ורוצה מאוד, בכל מאודו להתחסן. אני חושבת בזכות ביבי. תסביר ותנמקי. כי ביבי חופר לכל העולם, וביבי, כל מה שחשוב לו זה שמדינת ישראל תהיה ראשונה בהכל. מצליח לו. כן, כי הוא מפגר. למה? אבל למה זה טוב? מה זה? הוא הצליח בזה. אתה יודע מה אני חושבת על הקורונה? מה את חושבת על הקורונה? שקורונה זה לא אמיתי וזה הכל שטות של ביבי והממשלה התפוקה שלנו. למה? אין דבר כזה קורונה. אבל מה, באמריקה, בצרפת, באנגליה אנשים מתים סתם? שטויות, זה אנשים שמתים משפעת. רצינית? זה לא הגיוני שביבי אומר שיש יותר מ-50 מתים ביום, 500 מתים ביום, זה לא הגיוני. אבל תהיה, תראי, באנגליה כבר זה, אין מקום בבתי החולים, זה קורה כל שנה? אני לא יודעת, אבל לדעתי אין קורונה. תעצרו הכל, עכשיו פרסומות, תחזרו לנו להמשך שאלות, האם, איך זה קרה, שאנחנו מקום ראשון בעולם בחיסונים, אחרי זה נשקלל, נתת לכם את התשובה הסופית למה זה קרה, איך מקום ראשון הגיע סוף סוף אלינו לעם ישראל, פרסומות וחוזרים, ביי. אתם איתנו, ערוץ 20, אנחנו כאן עם משאל עם, ואנחנו בודקים היום למה, איך יצא שאנחנו מקום ראשון בעולם בחיסונים. הרי באמת, אנחנו התחסנו מהר יותר מכל מדינה אחרת בעולם. האם זה בזכות ביבי נתניהו ראש הממשלה? האם זה בזכות בכלל כפות החולים שלנו? האם זה בזכות עם ישראל, שהוא באמת תמיד ערוך ונערך, ואנחנו אומרים, ערב זה לזה, או בשל עבודה שפשוט המצב הכלכלי השפיע. החוסן עלינו, שאנחנו אומרים, בואו חבר'ה, אין מה לעשות, רוצים לצאת במצב הכלכלי, בואו נתחסן, וזה דחק אותנו פנימה יותר לרוץ ולהתחסן. בואו נראה מה העם חושב, שאלות, בבקשה. כפותה, אדוני, אדוני, שלום לך, מה שלומך? אהלן, מה העניינים? מה שמך? שמי מויו. מויו? כן. מה זה שם הזה מויו? זה שם קיצור, שם דתי. מה השם המלא? מרדכי יוסף. מרדכי יוסף, אתה מויו? היי מויו, מה כזה, אחלה שם מויו, תקשיב מויו. העניין הוא כזה, אנחנו מקום ראשון בעולם בחיסונים, זה עובדה. עובדה קיימת. עכשיו, זה קרה בזכות מי? ביבי נתניהו, קופת החולים, עם ישראל שפשוט ערב זה לזה, אוהב לעזור ולהתרסן, להיות ראשון במערכה, או בגלל המצב הכלכלי שאומר, בוא נה, אני חייב כבר, איך אומרים, לרוץ, כי אם לא, זה לא ייגמר לעולם. תראה, אני חושב קודם כל בעניין של ביבי, שהוא, את האמת, הוא ראש ממשלה טוב, והוא עשה הרבה טוב לעם ישראל. בזכות זה מקום ראשון בזכותו? את האמת, כן, הרבה. כרגע לא, פשוט, שמע, יש לו הרבה לחץ, והוא בן אדם בסופו של דבר, אתה מבין? ויש מלא... לא, הוא הביא את החיסונים, והוא אכן דאג לזה, זה יקרה מה שאתה אומר. כן, אם יש פה חיסונים, אז כן, יצטרך להביא את החיסונים. זאת אומרת שזה בעיקר בזכותו. גם בזכות העם שקצת לחץ על זה, אבל כן. הוא הקודקוד. הוא הקודקוד. מה אחלה מוי? מה אתה עושה בחיים? אתה מנגן? כן, אני כאילו קצת מנגן ברחוב בשביל ההנאה שלי, ועל הדרך, אתה יודע, גם קצת שקלים ככה זוחקים וזה, גם הקורונה, המצב הקשה, ו... פעם... אתה רוצה לנגן משהו? עוד מעט אני... תתחיל משהו, אני אעשה פה סיבוב כמה שאלות, אחרי זה אני אבוא לשמוע לך איזה צליל ככה, שנקבל מצב רואה, נוכל לסיים את התוכנית באיזה צליל יפה. אין בעיה. תודה לך, מויו, כל הכבוד. קדימה, אוקיי. עצרו! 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 תעמדו, לא עמוד, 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 איך קוראים לך? תעמדי פה, איך קוראים לך? אני ג'וש. ג'וש, איך קוראים לך? ספיר. ספיר וג'וש. ג'וש, תקשיב, אנחנו מקום ראשון בעולם בחיסונים, זאת עובדה קיימת. בזכות מי? ביבי נתניהו, בזכות קופת החולים, בזכות עם ישראל, או בזכות המצב הכלכלי? שמעתי שיש איזה הסכם עם... פייזר. שהם נותנים לנו את החיסונים, ואנחנו מחזירים להם את המידע כדי שהם יוכלו לשכלל, אז יש שאומרו שזה הגאונות של ביבי, יש שיגידו שאנחנו עכברי ניסוי,
אני כרגע לא מחסנים אותי, לא בכפייה ולא ברצון, אז אני סבבה, כאילו נראה... כשזה הגיע הזמני, אז אני אחליט מה דעתי על העניין. אבל אנחנו מקום ראשון בזכות מי? בזכות פייזר? מי סגר עם פייזר? כנראה נתניהו. אז ביבי, הוא השם או הזקן? אז ביבי המלך. לא, מה שיצא, ממך שאמרת, מה שלומך ספיר? איך אתה מרגיש? אני מרגיש עכשיו שאני רואה אותך הרבה יותר טוב. אני גדלתי עליך, אז אני כולי מתרגשת. אני מתרגשת יותר ממך, כי אני גדלתי עלייך. תקשיבי ספיר, תקשיבי טוב. כן, אנחנו מקום ראשון בעולם, זאת עובדה, בזכות מי? קופת החולים, ביבי נתניהו, בזכות עם ישראל, בזכות המצב הכלכלי. למה יצא שדווקא ישראל כבשה את המקום הראשון בחיסונים? בחיסונים? וואו. מצלמים אותי כשאני... בזכות מי אבל? בזכות מי אבל, ספיר? יכול להיות שזה בזכות ביבי. זה די הגיוני. הוא דוחף נורא חזק לזה. זו תשובה טובה, אבל למה? למה זה ככה חשוב לו? כדי להראות שהוא הצליח? אני חושבת שהוא די משחק עם הקלפים איך שהוא רוצה. אז... זה טוב. כן? שחקן טוב. הוא שחקן טוב, כמו עודד מנה. אני לא שחקן, אני לא שחקן. אני בקושי חבר. אז את אומרת שזה ביבי. אני חושבת. מה את עושה בחיים? אני גרה בירושלים. ומה זה? זה עבודה? לגור שלנו זה עבודה? האמת שכרגע אני בין עבודות. אני עובדת בהנהלת חשבונות, אבל זה לא כזה יציב כרגע. כי המצב לא יציב כרגע. המצב לא כל כך יציב. אתה חושב שאם יהיו חיסונים וכולי, אנחנו נוכל לחזור למצב? אמן, אמן, ואמן, ואמן, ואמן. אני ממש מקווה שכן. יפה מאוד. אז ירושלים? ירושלים. וזה בעלך לעתיד? לא? אתה לא בעלה? חביבי, מה הזמן? חבר'ה, הזמן עובר! ילדים, משפחה, הכל! לא יודעת, גדלנו על תוכניות של ילדים אחרות, אז אנחנו צריכים כזה לצמצם... צריכים להתעדכן, צריכים להתעדכן. יפה, זה עודד מנשה. אני כזה... אולי גדלתי בעולם החרדי ולא מכיר מי זה, אבל... אתה בעולם החרדי? גדול, כן. איזה יפה, מה... אתה אבל בז'אנר אחר של חרדי. אני בז'אנר, בדור הזה אנחנו כבר פוסט כל הריבועים. אנחנו שומרים את כל המצוות. משתדלים. ערכי היהדות, ההלכה היא דרך מצוינת להתחבר אליהם, אבל גם מחוץ להלכה יש דרכים מצוינים להתחבר ליהדות. יפה. כל הכבוד, למדנו משהו. לא רק על ביבי, למדנו גם משהו על ההלכה ועל היהדות. בדור הזה אנחנו עוסקים לדעתי פחות בחיצוניות, יותר בפנימיות. יש מעצמה לזה. יפה, אתם צודקים, שימחתם אותי מאוד. תודה רבה לכם. אנחנו מקום ראשון בעולם בחיסונים, זאת עובדה, אי אפשר להתווכח על זה. בזכות מי? קופת החולים, בזכות ביבי נתניהו, בזכות עם ישראל, בזכות המצב הכלכלי. בבקשה, יוסף. בזכות ביבי נתניהו. תסביר, תנמק ותפרט. למה, למה, למה? תשמע, ביבי, אתה יודע, ביבי מאחר, ביבי יודע להביא, ביבי יודע לעשות, ביבי יצרן, ביבי, אתה יודע, איך אומרים, הוא ביזנסמן. אז הוא הביא את זה? הוא דחף שיהיה מקום ראשון? בטח. זה חשוב לו. ערבב את פייזר, עשה להם קומבינה, עשה להם פוסט. מה ערבב אותם? מה ערבב אותם? נתן להם כסף. נתן להם כסף, אבל עשה להם קומבינה. מה, טוב, בואו אנחנו נהיה מדינת מודל וכאלה, אתה יודע. והביא, מה? בקיצור, ביבי. ביבי. אוקיי, קירי, מה שלומך? חיים. חיים, מה קורה? מצוין, ברוך השם. תגיד לי, חיים, מכירי ואהובי, אתה חושב שזה בגלל ביבי או בגלל קופת החולים, בגלל ישראל, בגלל החוסן הכלכלי? למה? למה מקום ראשון? מקום ראשון, אנחנו מדינה... הפאניקה של הציבור להתחסן, וביבי כנראה תזמן את זה, שיהיה לו לבחירות על מה לדבר. אז ביבי יעשה הסיפור, אה? כנראה. הצליח, זה עושה משהו טוב. ברור, עשה משהו טוב. אנשים מחוסנים מבסוטים. מבסוטים. אתה גם כבר איכות חיסנת? לא. מה, למה אתה מחכה? אתה צעיר? כן, מה? לא צריך, אה? צריך להתחסן, צעירים לא צריכים, מבוגרים. מבוגרים צריכים. כן, קודם המבוגרים. הבנתי. אז אתה אומר שזה בזכות ביבי נתניהו, כמו חבר שלך. כן. הוא עם הקשרים שלו, יודע להביא דברים. ערבב את פייזר. ערבב את פייזר. ערבב אותנו גם. אותנו מערבב הרבה זמן. סתם. חברים, אתם אנשים יקרים, כל הכבוד. בוא'נה, שלום לך יקירי. מה שלומך? 100%. שמך בישראל. שלמה המלך. שלמה המלך הצדיק היפה והגדול. שלמה, תקשיב, אנחנו מקום ראשון בעולם בחיסונים. אין אחד מעלינו ואין אחד מתחת. אנחנו בי פאר מעל כולם. בזכות מי? קופות החולים, ביבי נתניהו, החוסן הכלכלי, או בזכות... הקדוש ברוך הוא. הבאת לי, אבל התשובה הזאת, אלי, זה רק ארבע. זה רק ארבע יש לי, אין לי חמש. הוא אומר אני ואני ואני ואני. זה לא בזכותו? לא. בזכות מי? גם אני הייתי ראש ממשלה, גם הייתי נותן מיליון, מיליארד וחצי שקל, גם לי הם נותנים. למה לא נותנו צרפת ואנגליה ואמריקה? הם לא כל כך רוצים את הזריקות האלה, נראה לי. למה? לא חסר להם גם כסף, נראה לי שהם לא רוצים. אם ראש הממשלה שלהם מזלזל בכל, אז למה שירצו?
אנחנו רוצים את זה הכי מכולם, אנחנו... בסדר, אותו דבר, יושב, אתה רואה, משחק עם אנשים ברחוב, גם אחרי שיש חולים, אז הוא נזכר. אז ביבי הוא לא כמו אוסטריה. לא, ביבי בסדר, עומד לזה, הבאתי, הוא הולך ליד המטוס, מסתכל שיצלמו אותו ו... זה בזכותו? כן, כן, מה זה בזכותו? הוא ראש ממשלה, אם אני הייתי גם, גם אני הייתי... אתה לא, עכשיו זה ביבי, לא אתה. מה? עכשיו אתה לא, עכשיו זה ביבי, לא אתה. היום ביבי, בסדר. זה בזכותו, לא בזכותך. לא, אם אני הייתי, גם אני הייתי... אם אספת היו גלגלים, אתה אוטובוס, אתה ראש ממשלה? לא, אז זה בזכות ביבי. ביבי, בסדר. תגיד ביבי, למה אתה מתבייש לפרגן לו? אתה מתבייש לפרגן לו? אני בחרתי בו ואני אבחר בו עוד פעם. מה אתה, תגיד, מה, תפרגן? אני שונא שאומר כל הזמן אני ואני. אז מה הוא רוצה לעשות בגלל הוא והוא? הוא והוא למעלה קודם. להגיד, בזכות הקדוש ברוך הוא? הקדוש ברוך הוא. אז הוא יכול להגיד, תשמע, אני אפס אפסים, אבל הקדוש ברוך הוא בחר בי, נתן לי את הכוח ודרכי זה עבר. כן, יש לו את הכוח שכנוע לאנשים, יש לו, אין מה לדבר. אני יכול להגיד, מה, אני כלום, אני שק עצמות, הקדוש ברוך הוא נתן לי את הכוחות, כמו משה לתת את לעם ישראל את החיסונים. תגיד את זה, הוא לא אומר את זה. אולי הוא לא מספיק מאמין. מגיע המטוס, עומד ליד המטוס, יצלמו אותו וזה ו... המטוס, איך טס בשמיים? איך טס בשמיים המטוס? באוויר, איפה? לא, בזכות מי טס המטוס? הקדוש ברוך הוא. התרופות האלה, מי עשה אותם? הקדוש ברוך הוא. הקורונה הזה, מי הביא אותה? הקדוש ברוך הוא. אז הכל הקדוש ברוך הוא. נכון. הוא מקום נכון. אין בלעדיו. אין בלעדיו. רגע, שנייה, איך קוראים לך, איך קוראים לך? משה, מה? משה, מה, תגיד לי, אנחנו מקום ראשון בעולם בחיסונים, מקום ראשון, בזכות ביבי נתניהו, בזכות הקופת חולים, בזכות עם ישראל או בזכות החוסן הכלכלי. בבקשה. מה התשובה הנכונה, לדעתך? לדעתי, בגלל שביבי לקח את זה כפרויקט שלו, זאת הסיבה שהוא הצליח בה. בזכות ביבי. בזכות ביבי, אבל בגלל שהוא לקח את זה כפרויקט שלו. לקח, זה כבר המשך תשובה. תשובה ראשונה בזכות ביבי. כן. מקום ראשון בעולם. נכון. ככה אתה מבסוט, אתה שמח מזה? אני חושב שזה הישג, כן. כן, נכון. אתה מתחסן? כשיגיע תורי, אני חושב שכן. זה יעזור, יוציא אותנו מהברוך? לדעתי, כן. איך כל העולם, אולי צריך גם כל אחד איזה ביבי קטן בתוך המדינה שלו, שגם הוא יצא, שהם יצאו מהברוך הזה? בגלל שראשי ממשלות אחרים לא לקחו את זה כפרויקט אישי שלהם. חבל מאוד באמת. יכול להיות, יכול להיות. פרויקט חשוב אתה חושב, לא? זה לכאורה פרויקט חשוב, אבל צריך לשאול את ראשי המדינות האחרות למה הם לא לקחו את זה כפרויקט שלהם. אולי הם פחות מוכשרים. אני לא בטוח שזאת הסיבה. מה הסיבה? לא יודע. הם לא מאמינים בחיסון הזה שהוא כזה משמעותי. תראה, בגלל שפורסם הרי שישראל היא מדינת הניסוי של פייזר, אז יכול להיות שלא כל ראשי המדינות היו מוכנים להסכים על זה שהמדינה שלהם תהיה מדינת ניסוי. אז בסדר, אולי זה סיבה באמת. לא יודע, כן. תודה רבה לך, יקיר, כל הכבוד, היית יפה מאוד. עצור, אדוני, מה שלומך? שמך בישראל? אברהם. אברהם, אתה איש יקר, תקשיב, אנחנו מקום ראשון בעולם בחיסונים, בזכות קופת החולים, בזכות ביבי נתניהו, בזכות עם ישראל או בזכות החוסן הכלכלי. אני כבר קיבלתי חיסון ראשון. כל הכבוד. כמה שנים ראשון? כן, רק ראשון. אבל תגיד לי, בזכות מי אנחנו מקום ראשון בעולם בחיסונים? בזכות עם ישראל? ביבי, בוא נגיד. למה ביבי? תסביר, תנמק. לא משתדל, אנחנו באמת הביא חיסונים וכל זה. כן, אז ביבי עשה את זה? כי בשום מדינה אין ביבי, זה לא עבד להם בשום מדינה, אנשים שם מתעכבים. כן, פה זה לא רגוע, אבל זה בסדר לזכותו. כן? אתה מבסוט? כן. כן? אתה עובד? לא עובד, אין עבודה. אני מצייר קצת. אתה צייר? עבודה. מה, אתה מצייר ואתה חפש עבודה בציורים? לא, מה שיש, אבל קשה למצוא בגילי. בן כמה אתה? 64. אז איך אתה מתפרנס? איך אתה חי? מהקצבה עכשיו. תשמע, לא תמכור פה ציורים ברחוב. לא, אסור פה. אסור פה, זה עכשיו בקורונה. לא, בכלל אסור למכור ציורים בארץ ברחוב. אתה רוצה שיפתחו, אולי אתה רוצה גלריה? לא, אני לא צייר מידי מה, קצת. קצת מצייר ככה לאשתך. אין לי אישה בכלל, אין לי כלום. אין לך אישה? ילדים, משהו? אין כלום. גם לא איזה כלב חתול? אין. כלום, לבד, לבד? כן. תשמע, חביבי, אתה צריך לקבל הרבה חברה. בוא נבקש מישהי שרוצה להתחתן איזה בחור רציני, שתתחתן איתך, שתבוא אליך, שתתקשר אליך. זה בלי טלוויזיה מסתדרים. כל הכבוד.
יקירי, אני אחל לך הרבה הצלחה, שלך הרבה הרבה עוד, תמצא אישה, תתפרנס, תעבוד, תצייר, ושתתחסן ותהיה בריא. אמן, אמן, קיבלתי ברכה מערוץ 2. 20. אבל זה דומה. תודה רבה לך. תודה רבה לך. אנחנו מחזירים את השידור לאולפן, אנחנו בינתיים נעשה שקלול של כל התשובות שקיבלנו כאן, לראות בזכות מי, בזכות מי, אנחנו מקום ראשון בעולם בזכות חיסונים, תכף יחשבו את החישובים, כבר חוזרים, אל תלכו לשום מקום. אנחנו כאן איתכם עם התשובות הסופיות והמשוקללות כאן במשאל עם בירושלים, במדרחוב, שאלנו בזכות מי, בזכות מי אנחנו מקום ראשון בעולם בחיסונים. שימו לב לניגון היפה של מיו, נכון? מיו? מויו. מויו, מויו, מיו, איזה דומה. שימו לב. There was a secret chord that David played and it pleased the Lord, but you don't really care for music, do you? הללויה, אני אספר לכם רבותיי ש-70% כאן בירושלים הצביעו ואמרו שאנחנו מקום ראשון בעולם בזכות, 70% חשבו כך, בזכות ביבי נתניהו ראש הממשלה, בזכותו זה קרה. 70%, בגלל זה אנחנו מקום ראשון בעולם בחיסונים, שבו בעלייה מקומות חדשים, שאלות חדשות, משאל עם חדש, הללויה עם מויו. הללויה.